היי, לי קוראים הלית שי, זאת התמונה שלי למי שעדיין לא מכיר. בשביל למצוא אותי בפייסבוק, אני אתן לכם כמה טיפים על הדרך. אתם פשוט יכולים לכתוב הלית שי, אתם מוצאים את התמונה שלי. אם יש דף עסקי, כמובן אתם רואים את הדף העסקי, וגם פה אתם יכולים לראות שיש לי פרופיל אישי. יש את השם שלי בעברית ובאנגלית. רציתי לדבר איתכם היום על ארגון שאני עומדת בראשו ונקרא ABT, Activate Biz. אני אעבור עליו ברשותכם. הארגון הזה זה ארגון של נשים, שהמטרה שלו זה לקחת עסקים של נשים ולעשות שני דברים. אחד, להצמיח את העסקים האלה, לקחת עסקים שהם תקועים או מדשדשים, או שרוצים להתפתח ולעשות אותם גדולים יותר מצד אחד, מחד. מצד שני, המטרה של הארגון הוא ליצור פורום נשים, שהמטרה של הפורום הזה זה שוב לקחת עסקים של נשים ולהצמיח אותם למעלה, אבל כשאנחנו מדברים על הפורום אנחנו מדברים על דרגים יותר גבוהים, אנחנו מדברים על נשים שיושבות בפוליטיקה, גם גברים שיושבים בפוליטיקה דרך אגב ונרתמו לעניין הזה. אז פה אנחנו מדברים על הדבר הזה. בשביל למצוא אותנו ולקרוא עלינו, אתם יכולים להיכנס לפייסבוק, כמו שאתם רואים פה, זה facebook.com, ופה בסוף אתם תראו שכתוב Active Biz. יש פה כפתור למטה שנקרא הצטרפי עכשיו. ברגע שתלחצו עליו, אתם תראו את זה קצת אחרת, כי אני מנהלת את הדף הזה. שנייה, הוא חושב עלינו, עולה, לאט לאט, מתחבר. אין מה לעשות. בזק, אבל זה לוקח זמן. אני אלחץ פה על פריוויו, זה מה שאתם תקבלו. דרך אגב, אתם תוכלו להכניס פה את הפרטים, את הכתובת אימייל שלכם, את הנושא, וכמובן תוכלו להתקשר אלינו ולהגיד כל שעולה על רוחכם. ובנוסף, אתם תוכלו להצטרף ולהיות חלק מאיתנו. אני מאוד מקווה שתעשו את זה בשביל שתוכלו להשפיע, ובאמת לראות איך דברים זזים פה. בשביל למצוא אותנו, דרך אגב, באתר האינטרנט, אתם צריכות להיכנס פה activebiz.org. הפנייה היא דרך אגב גם לגברים, יש גברים שגם עוד פעם נרתמו לעניין הזה. אני מתנצלת שזה בלשון נקבה, אבל זה מה שהארגון עושה. אתם תראו פה שהמטרה זה שיתוף והעצמה נשית, להגדיל את הכנסותייך. מה שאנחנו עושות בשלב הראשון בשביל להגדיל עסקים של נשים, אנחנו מחלקים את התקופה של החברות שלכם לשתיים. אני אלחץ פה על איך זה בדיוק עובד. ואתם תראו שמה שאנחנו עושות, אנחנו מחלקים את תקופת החברות שלכם לשני חלקים. אחד, יש לנו את התקופה של ההכשרה ושיוך לקבוצה עם התפתחות בתחום מסוים. במשך חצי שנה אתם מקבלות הדרכות מאוד מסוימות ומאוד מוגדרות, כאשר פעם אחת אתם מקבלות הדרכה ממומחית שעברה כמה דברים בהכשרה שלה, מאוד מנוסה עם עסקים. ברגע שאתם תיצרו קשר, אני אפרט בדיוק על כל אחת מהם, אני אתן דוגמאות, הוכחות וכדומה. פעם אחת אנחנו נפגשות פעמיים בחודש, פעם אחת בחודש יש את הנושא של ההדרכה. כמובן שאנחנו מדברות במהלך ההדרכה, ובפעם הבאה אתם מקבלות מה שאנחנו קוראות שיעורי בית, ואתם צריכות, יש לנו סדנה מעשית, אנחנו יושבות ביחד, יושבות על מה שעברנו בפעם הקודמת, ויושבות על זה ביחד. בחלק השני, אחרי שתקופה של חצי שנה שעשיתם איזושהי תהליך, והעסק באמת הלך קדימה, באופן ודאי אם אתם תלכו לפי התוכנית, העסק יגדל קדימה, זאת אומרת, זה משהו שאנחנו יודעות שעובד. בחלק השני של החצי שנה השנייה, אנחנו עושות מה שנקרא שיווק, אחת משווקת השנייה. אנחנו יושבות בקבוצות ואנחנו חושבות איך את משווקת אותי ואיך אני משווקת אותך, ואיך אנחנו עושות איזושהי פעילות משלימה, ומה צריך לעשות כדי לקדם דברים קדימה. זה בחלק השני. אתם מוזמנות לקרוא עלינו כמובן פה באתר שלנו. יש לנו מה שאנחנו קוראות ליפלט, שאנחנו מחלקות, ואנחנו מדברות פה על זה שאנחנו נותנות אימון עסקי, פרסום, נטוורקינג,
אנחנו נותנות הדרכה על איך לבנות אתר, איך לקדם אתר. שיווק ברשתות חברתיות זה משהו שאני עושה עכשיו. ופה אנחנו מדברות על שיטת שני השלבים, שחצי השנה הראשונה זה הדרכה עסקית ונטוורקינג, וחצי שנה השנייה זה הזדמנות לשיווק מסיבי של העסק. אני חושבת שיש פה הזדמנות יוצאת דופן לעשות משהו מאוד מיוחד, להשפיע, לקחת את המושכות קדימה ובאמת לעשות. יש לנו מספר מפגשים בחודש. אני הראיתי לכם פה את הדף פייסבוק שלנו. אתם ראיתם, סליחה שאני קופצת לכם בין מסך למסך. יש לכם פה אפשרות להצטרף אלינו. יש לכם פה את האתר שלנו. תיצרו קשר כבר עכשיו, תתחילו להשפיע. בואו נעשה את זה ביחד. אנחנו יודעות שזה עובד, רואות שזה עובד. בואו תיתנו כתף, בואו תהיו איתנו יחד. אנחנו מחכות לכן. אז קדימה, בואו נעשה עסקים יחד. תודה רבה, אלית שי.